בסייעת עצמאיה, התחלנו מהפכה גדולה מאוד. עד עכשיו יותר מ-4 מיליון איש כבר מחוברים איתנו, קשורים איתנו באיזשהו אופן, לומדים, קוראים, ממש מאמינים. כל העולם ידעו שיש מנהיג לעולם, כל העולם ידעו שיש מי שמקשיב להם, שמישהו שאוהב אותם, ורוצה לתת להם כל טוב. וכשעם ישראל יזכו, יתקרב לאמונה, אז זה הגאולה. בוודאי לא יהיו שום צרות, שום ייסורים, שום בעיות, רק שמחות, וכולם יהיו רק בשמחה. איזה לב יש לעם ישראל, בואו תראו. כמה ממש מצטרפים באהבה, עם כל הלב, שתבח שמו לעד. כל מי שעוד לא יזכה, מיד עכשיו יתקשר למוקד, או ילחץ על הלינק. כל תרומה חשובה לנו, זכות להגיע ליעד בשלמות. לא יהיו, כל האמונה, שאתם שותפים. להפסת אור האמונה, להביא אור של אמונה וכוחה, נברך אתכם. שצריך זיווג, יהיה לו מיד זיווג השנה. שלום בית אמיתי יהיה לו. ופגדו בזרע שקרה מהבנים בנות צדיקים. גדלו את הבנים שלהם, את הבנות שלהם, בדרך האמת לאמונה. פרנסה בשפע, שפע. שפע פרנסה. והעיקר, העיקר, רפואת הנפש, שמחת חיים. כל הזמן תהיו בשמחה, אמן, כרצון. תנו חיוך, האמונה והגאולה הגיעה.